צריכים לדבר. זו החזות. אז אני עוצר אותך כאן, כי זה מה שאנחנו... זה היה אמור לזעזע היום את המדינה. זה היה אמור להביא לכינוסה של ישיבת ממשלה דחופה. זה היה אמור להציף את הרשתות החברתיות. זה לא קרה וזה לא יקרה. דוח העוני האלטרנטיבי של ארגון לתת חושף מציאות בלתי אפשרית. מציאות שבה בישראל יותר ממיליון ילדים עניים, כמעט 2.5 מיליון בני אדם בישראל חיים מתחת לקו העוני, ושליש מהאימהות למשפחות החד-הוריות חיות בעוני ובמחסור. נכון, אנחנו לא רואים ולא רוצים לראות את העניים האלה, את המצוקה, את הדלות. אנחנו רואים 300,000 מכוניות חדשות שנוספו רק השנה לכבישי ישראל. אנחנו רואים מיליונים מציפים את נמל התעופה בדרכם לחול. אנחנו רואים את המסעדות המפוצצות, את חנויות היוקרה. אנחנו לא רואים יותר משני מיליון בני אדם שנעלמו מחיינו, שאיבדו תקווה לחיים אחרים, שפויים יותר. 2 מיליון בני אדם שהרימו ידיים, שנכנעו למציאות הקפיטליסטית האכזרית. וכך הסיאוב, השחיתות, מדינת הרווחה שהתרסקה והפקירה את החלשים ביותר, כל אלה משמשים תזכורת כואבת שאנחנו חיים במדינה עשירה, שאזרחיה, לפחות בחלקם, עניים מאוד. שלום לך, יעל חיון. שלום. תספרי לי כבר קצת על עצמך. אני מתקיימת על הבטחת הכנסה. אני גרה בירושלים. הבטחת הכנסה בסכום של כמה לחודש? 2,060 שקלים בערך. 2,060. פלוס הטבות שמסביב, אני מניח הנחות בשכר דירה, דברים כאלה, או שאין דבר כזה? לא, אני גרה בדירה בדמי מפתח. אני לא נעזרת בסיוע של שכר דירה ממשרד השיקום. 2,060 שקלים לחודש, את גרה לבדך. כן. כן. אני יכול להודות שאת יודעת, אם הייתי רואה אותך ברחוב, הייתי אומר, הגברת עובדת, לא היה עולה על דעתי שאת במצוקה כלכלית. כי יש לנו תדמית של אנשים במצוקה כלכלית. הם עניים, הם נראים, רואים אותם. איך זה קרה? סיפור של 15 שנים קשות מאוד. הבן שלי נסע למזרח ולקח סמים. וכשהוא חזר, הוא יצא מדעתו. 10 שנים הייתי צריכה לטפל בו באשפוזים בבתי חולים. אחר כך, בעלי הבית שאני גרה בדמי מפתח, שמשלמים עבור דמי מפתח, רצו לבנות, זה במרכז ירושלים, והם החליטו שזה יהיה נחמד מאוד לזרוק אותי לרחוב בלי כלום. עכשיו, יש לך מקצוע? זאת אומרת, את עבדת לפני מה שקורה? אני עבדתי 17 שנה כמנהלת עמותה. אני פיתחתי שיטה מאוד ייחודית בתחום של דמיון מודרך. אני הפקתי 2 ספרים והוצאתי אותם לאור. כן, ואת גם כותבת שירה. ואני גם כותבת שירה. עכשיו, אני רוצה להבין, 2,060 שקלים לחודש, אוקיי? נתחיל משור הכי מעשי, ימים קרים בירושלים, מחממים את הבית? לא. לא, זאת אומרת, יושבים, אני מנסה להבין, מעבר לכותרות שאנחנו אומרים, 2.5 מיליון עניים, מה זה אומר? איך נראה הבית? איך נראים החיים שלך? זה אומר שבחורף אני צריכה לישון עם כמה שכבות מעיל כובע כפפות ו3 סמיכות פוך. וביום יום אני צריכה להיות לבושה בבית כמו שלבושים בחוץ, כי אין כסף לחמם את הבית. אוכל? אוכל בסדר, אני גרה ליד השוק, אבל צריך ללכת לקנות ביום שישי בסוף היום, כי אז זה הכי הכי זול, וגם אפשר למצוא על הדוכנים דברים בחינם. תרופות? תרופות ברוך השם אני לא צריכה. כלומר, אין, תודה לאל, אין בעיה רפואית. יש לי איזושהי בעיה רפואית, אבל היא לא מחייבת תרופות. אני מנסה לחשוב, שוב, אני מחדד את זה, 2,000 שקלים לחודש, ממה מתחילים? אני רציתי לשאול אותך על מה מוותרים, אבל מוותרים על הכל בעצם. כן, מוותרים על הכל, אבל אני אגיד לך משהו, אני חושבת שהעוני, העוני האמיתי הוא לא עוני כספי. העוני האמיתי הוא העוני של העשירים שהם איבדו את הלב שלהם. אני
לא מרגישה שאני ענייה. גם כשאת בבית עם עטופה בקור בבית בשכבות של בגדים וסמיכות כדי להתגונן, את לא מרגישה שאת ענייה? אין לי שמץ של דיכאון על, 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 על זה שאני צריכה ללבוש הרבה שכבות בחורף. כשאני רואה אנשים שצוברים כסף שהם בחיים לא ייקחו אותם לא לקבר ולא לניני נינים, טייקונים שנותנים להם את הגז, את אוצרות הטבע, הם מה הם יעשו עם כל הכסף הזה? אני חושבת שהם פשוט השתגעו. אני חושבת שהם השתגעו. הם איבדו חמלה אנושית. הם אנשים מאוד מאוד עניים, מאוד. כן. יאללה, אני עוצר אותך כאן. את נשארת איתנו כמובן. שלום לך, בועז ארד. אתה מנהל מרכז רן בישראל, ממייסדי המפלגה הליברלית החדשה. התנועה הליברלית. תן תשובה ליעל. אתה יודע מה? אנחנו, אתה אגב, שומע את הדברים. אנחנו יום יום נאבקים על התשובה הזאת במסגרת הפעילות של התנועה הליברלית. אנחנו פועלים לפתוח את השווקים לתחרות, אנחנו פועלים לפתוח את המשק הישראלי ליבוא. כדי שהשירים יהיו יותר עשירים. לא, סליחה, כדי שמנהלי בנקים יקבלו מאות אלפי שקלים. אני שואל. אז אתה עונה, אתה לא שואל, אבל אני אענה. בכל זאת, אתה יודע שלמשל רק על הטונה בישראל גבו מס על מנת למנוע תחרות, מה שהמשמעות שלו הייתה עוד 200 מיליון שקל לשנה לאזרחי ישראל שצריכים בשר. לא יעזוב את הטונה בכלל. סליחה. יעל רחוקה מהטונה, הבעיה של יעל זה לא הטונה. לא, אם היה לה חשמל יותר בזול והייתה יכולה לקבל את זה, אם חברת חשמל לא הייתה צוברת 70 מיליארד שקל של חוב, ואם היה לה אוכל יותר בזול, והיא הייתה יכולה לקבל את האוכל יותר בזול, בלי לקבל מתנות מסוף היום בשוק, ואם היה לה את החינוך יותר בזול, ואם היה לה עוד אפשרות, ואם הייתה לה תחבורה יותר בזול, למשל אם שר התחבורה היה מפסיק לעצור את הכניסה של אובר לישראל, והיינו יכולים להתנייד, שזה אגב ההוצאה מספר 2. ואלה הייתה נוסעת במוניות כל סליחה, יום, והכל לא, היה בזיל. אובר זה לא מונית, זה מחיר הרבה יותר זול. ברור, ברור. וזה כן. תחבורה שיתופית, ויש הרבה מה לעשות על מנת להוזיל את יוקר המחיה בישראל, ולצערי מדינת ישראל נכנעת שוב ושוב לקבוצות לחץ גדולות שמייקרות את יוקר המחיה, ומי שנפגע בזה זה האנשים החלשים. שלום פרופסור דני גוטווין מאוניברסיטת חיפה. שלום. אני מניח שאתה מסכים לדברים האלה, אמרתי את זה בצחוק, אם אפשר לצחוק בכלל. תראה, בוא נגיד, בישראל יש עוני כי הממשלה מייצרת עוני. המדיניות בישראל היא לייצר אוכלוסיות עניות שיהיו תלויות, ובמובן זה העוני בישראל הוא לא תקלה, הוא שיטה, הוא מדיניות. איך יוצרים? אני אסביר לך איך יוצרים את המדיניות הזאת. את המדיניות יוצרים על ידי השקעה נמוכה ביותר בשירותים ציבוריים. ישראל מובילה בהוצאה הפרטית לחינוך ובריאות, זאת אומרת, הוצאה ממשלתית נמוכה מאוד, מערכת מיסוי נמוכה מאוד, עודפי תקציב, זאת אומרת, זאת מדינה שמרעיבה את השירותים החברתיים שלה, ולכן לא מסוגלת לסייע לאוכלוסיות החלשות. להפך, כדי לייצר את העשירים, שזה הצד השני של העוני, היא הופכת חלקים ניכרים משוק העבודה לעובדי קבלן בשכר ירוד, פרילנסרים בשכר ירוד וכדומה. הרי לך פה השיטה, יוקר המחיה בישראל הוא הבעיה השלישית בסדר הגודל במה שיוצר בישראל את העוני. מה שיוצר את העוני זה שכר נמוך, שירותים ירודים וגם יוקר מחיה, זה כן. משולש הברמודה. דוקטור סרל, אז רגע, אני אעצור אותך, דני. רק רגע. לא, דני, יש לנו עוד אורחים כאן. יש לנו עוד אורחים, אני רוצה לשתף אותם. אז אני אחזור אליך, אני אחזור אליך. דוקטור מיכאל סרל, שלום, ראש פורום קהלת לכלכלה, לשעבר הכלכלן הראשי של האוצר, שם הכרתי אותך ומעונה גם על ההכנסות. בא, המדינה רוצה ליצור עוני מכוון, או שהמדינה מעשירה את עשיריה? תיאוריות קונספירציות כאלה אפילו, חבל אפילו להתייחס אליהן, אבל בוא נסתכל על הנתונים, ואני חושב שיש פה בעיה שאנשים לא מכירים את הנתונים במקרו, לא מכירים את המספרים, לא מכירים את המגמות. אני לפעמים מרצה ומראה את הנתונים של הלמ"ס, של הביטוח הלאומי, זה לא נתונים שאני אספתי, ואני שואל את האנשים, מה קרה לשיעור העוני בשנים האחרונות? מה קרה לאי השוויון בשנים האחרונות? התמונה שאנשים מקבלים מהתקשורת זה שהאי השוויון בישראל כל הזמן גדל, ושיעור העוני כל הזמן גדל, וזה פשוט מנוגד לנתונים, מנוגד לעובדות. עכשיו יש מקרים קשים. כשאתה מסתכל למספרים, אני לא יודע אם זה שני חייבים לדבר על המספרים, כי הציבור מקבל כל הזמן רושם שהעוני כל הזמן גדל, וזה פשוט לא נכון. ובאמת אני
אני לא ארחיב איתך, כי אפשר לקיים דיון כלכלי של שעה, אבל בכל זאת, ועדיין המספרים מחרידים. המספרים מחרידים פחות ממה שהיו מחרידים לפני עשור, פחות. יש שיפור, אבל אנשים לא מודעים לזה, הם חושבים שהבעיה הזאת לא מתפוצצת. אני שומע את נגידת בנק ישראל אפילו אומרת, הצמיחה לא מחלחלת. מה זה הצמיחה לא מחלחלת? איזה צמיחה? 300,000 מכוניות, זה הצמיחה. החמישון התחתון, רמת החיים של החמישון התחתון בעשור האחרון, בחמש השנים האחרונות, עלתה יותר מאשר שאר האוכלוסייה. איך אפשר להגיד שהצמיחה לא מחלחלת כשהפערים מצטמצמים? ואני יכול להגיד לך גם למה הפערים מצטמצמים, בגלל ההישג העצום של שוק העבודה בישראל, שיעור האבטלה היום בישראל, הוא הנמוך ביותר בעשור האחרון. אני רוצה לעבור למצפה רמון לויקי כנפו, ואני לא שכחתי אתכם, הכל בסדר. כן. אני אגיד לך רק משהו אחד, כן? אני לא חושבת שאכפת לכם מאיתנו. אני לא חושבת שאתם אוהבים אותנו, אני חושבת שהסיפור של... אתם זה אישי למיכל. לא, לא, אתם באופן כללי, לא, הסיפור של... אנחנו הטייקונים. הסיפור של המספרים הוא קצת נשמע לי כמו סוג של מטריקס כזה, כי אתם... איבדתם את האנושיות. אני הייתי רוצה להתייחס לנקודה הזאת, כי נקודה חשובה מאוד. אני זוכר שב-2002, 2003, לפני הקיצוץ שהיה בקצבאות, ולפני הקיצוץ בקצבאות הילדים, ולפני הקיצוץ בהבטחת הכנסה, אוקיי, בדקנו משפחות, אני הייתי אז במשרד האוצר, ובדקנו מצב של משפחות שחיו על הבטחת הכנסה ועל קצבאות ילדים. וראינו משפחות, שתי משפחות זהות. משפחה אחת עבדה, כלומר, אב, יצא בחמש בבוקר לאתר בנייה ועבד כל היום וחזר בערב עייף מעבודה. משפחה שנייה אף שיחק שש בש. מי את חושבת שקיבל הכנסה נטו גבוהה יותר? איזה משפחה? אז אני אומר לך, ב-2002-2003, לפני הקיצוץ האכזרי, הנאו-ליברלי, שעכשיו כל הזמן כולם תופעים אותו, המשפחה השנייה חיה ברמת חיים גבוהה יותר, הייתה להכנסה גבוהה יותר, במשפחה שעבדה. זה מצב הרסני, הרסני במיוחד למשפחות האלה, זה לא הרסני למדינה, זה הרסני דווקא למשפחות האלה. ויקי כנפו במצפה רמון, עוברים אלייך, אל הבית שלך, את שומע את הדיון הזה, אז אומר פה דוקטור שראל שישב בעמדה של מקבלי ההחלטות, הוא אומר, המצב בסך הכל השתפר, ויקי. לא רק שהוא לא השתפר, אני חושבת שהסטטיסטיקה גם אפילו לא אמיתית, יש הרבה יותר, מצטערת להגיד לכם, אתם לא יורדים לשטח, תרדו לשטח. אני בצעדה הנוכחית הגעתי למקומות הכי קשים, הכי קשים. היום מדברים על הרבה משפחות של המונה, ואני לא רוצה להיכנס בהם. אני, כל אחד, מה שמגיע לו, קטונתי מלהחליט. אז יש הרבה יותר משפחות ברחובות. יש ילדים רעבים שהולכים לישון רעבים, ושאף אחד לא יספר לנו סיפורים. והמכוניות והמסעדות, זה הצד האחר של המפה. אנחנו לא שם. אני לא מדברת בשם עצמי, אני מדברת בשם אחרים, כן? כי המאבק הנוכחי הוא לא נוגע לי. היום אני עובדת, תמיד עבדתי. אמנם ביבי שולח אותי 13 שנים לעבוד, אבל אני עובדת. ו-2,300 שקל שיקום הבן אדם, אחד מכל 120 חברי הכנסת, ויבנה להם איך חיים מ-2,300 שקל. אוכל, אם הם צריכים להחליט מה, לאכול, לקנות תרופות, להתחמם. יעל חיון, חברתי היקרה, את לא צריכה להתבייש, אל תגידי שאת לא ענייה, את לא רק שאת ענייה, את מתחת לקו העוני, את לא צריכה להתבייש, המדינה צריכה להתבייש. כן, וגי, תומר וחן. אני רוצה להזכיר מישהו שנכח בדיון הקודם ועכשיו נעלם, ראש הממשלה. קל לדבר, אתה יודע, בנושאי חוץ, בנושאי תקשורת, על איראן, על התאגיד, אבל עכשיו שמתם לב, אף אחד לא מזכיר אותו בכלל, והוא יש לו את המפתחות ליישם דברים. דיברנו על החלטות שלא מיושמות וכבר התקבלו, דוח העוני, ועדת אלאלוף, הממשלה אישרה, לא קרה. צריך 8 מיליארד שקלים לזה. אבל הממשלה קיבלה, יש עוד פעם מיסים גם. יש הטבות מס לחברות ענק, לא משנה, זה צעד אחד. זה משנה מאוד. וצעד שני, לא, צעד שני זה קורה בכלל, שאני מסכים לחלוטין עם מה שאמרת, רק לא רק צריך לחלק, צריך לתת חכות, צריך לאפשר בכלל לקנות, להוריד את המחירים, וזה, מיכאל, אתה יודע, אתם עוד בניירות עמדה שלכם. אני חושבת שהבעיה המרכזית היא שבאים ואומרים לנו, יש פחות אבטלה, יותר אנשים עובדים, וזה נתון שהוא נכון. מה הבעיה? שאני מאמינה שגם רוב האנשים שצופים בנו היום, שני בני הזוג יוצאים לעבוד, הם עובדים המון המון שעות, מאוד מאוד קשה, ועדיין הכסף שהם מרוויחים בסוף החודש, לא מספיק בשביל מה שהם צריכים. זה התסכול העמוק שנמצא בו מעמד הביניים שהולך ונשחק, ואנחנו רואים את זה בשכר החציוני. בוא, אז אני רוצה לשאול אותך. לשר האוצר
היו, שנייה, גם תגידו שיוקר המחיה לא נכנס הדיור, הדיור לא נכנס ביוקר המחיה. אם בן אדם שוכר דירה ב-3,000 שקל, אז זה לא מספיק. דני, בוא, שנייה, אני רוצה לשאול אותך. שר האוצר, היה לו עודפי הכנסות ממיסים, הלך הוריד את המע"מ באחוז, צעד חסר משמעות, 4.5 מיליארד שקל. הוריד עכשיו מיסים, גרוש וחצי לכל מיני, לרוב האנשים, 4 מיליארד שקל. לא חבל לקחת, אפשר היה לקחת 8 מיליארד, לתת 2 מיליארד לבריאות, 2 מיליארד לרווחה, 2 מיליארד לחינוך. בוא הנה, היית הופך את העולם. אפשר להתייחס? ודאי. הייתי אומר ששר האוצר יש על הגב חובות ענק, ש-30% מכל ההכנסות שלו הולכים לחסות את החובות. צריך לטפל בצד הזה, של להוריד את החובות האלה. וצריך לפתוח את השוק. לא, אני אומר. המצבנו טוב יחסית למה שמייצרים. החוב יורד פה. סליחה, אם אתה מנהל משק בית, וכל חודש יש לך מינוס של 10,000 שקל, וחודש אחד היה לך מינוס 5,000 שקל, זה לא אומר שאתה יכול להתחיל להתפרע. זאת אומרת, כל עוד יש חובות ענק למדינת ישראל, ונכון, מצבה אולי טוב ביחס למדינות אחרות כושלות במערב, כמו יוון או איטליה או מדינות אחרות, אנחנו לא רוצים להיות שם. אנחנו לא רוצים שכל הכנסות המדינה ילכו לשלם חוב. אז אנחנו צריכים לעשות משהו. אתה מגדיל את הנטו. לא, אנחנו צריכים זורק 30 שקל לבן אדם, ואחר כך אתה מיד מחלק איזו הכנסה פנויה זמנית לכולם, וזה לא הדרך. הדרך היא לשנות את המערכת בצורה שאנשים יוכלו להתפרנס, לפתוח את השוק, לפתוח את התחרות, לאפשר יבוא זול, לאפשר להוריד את המחירים. זו הדרך, וזה ישים לטווח ארוך, זה לא איזה משהו מזדמן. דני משפט, אחרי זה מיכאל, ואנחנו צריכים לסיים לצערי ממש. פשוט, קודם כל, בוא נאמר בקשר לנתונים. נתוני ה-OECD ממקמים את ישראל במקום עלוב ביחס בנתוני העוני. נתוני מערכת החינוך שלנו מראים פערים בלתי נסבלים. זאת אומרת, יש פה מערכת כושלת, מכוונת ליצירת עוני, אני חוזר, וצריך להגיד שהשיפור המועט שחל בחמש השנים האחרונות הוא תולדה של הפחד שעורר הזעם של המחאה החברתית. כן, דוקטור שראל, אני חייב לעצור. וייתכן ששיבה של המחאה החברתית וזעם ציבורי הוא מה שנחוץ כדי להזיז את האטימות שמסייעת לעשירים. דוקטור שראל. הייתי אומר שהמצב הלא צודק בשוק העבודה, שאכן הוזכר, יש פה מצב לא צודק בשוק העבודה, שיש שני מעמדות בשוק העבודה, יש מעמד המיוחסים ומעמד הלא מיוחסים. כן, והלא מיוחסים הם הרוב. כשאומרים ששני בני הזוג עובדים ולא גומרים את החודש, בדרך כלל לא בין המיוחסים. אוקיי, אז יש גוף חזק, עוצמתי, שנלחם ומגן על המיוחסים. מי זה מיוחסים? זה ההסתדרות והוועדים הגדולים. זאת אומרת שהוא עוזר עכשיו לעובדי הקבלן. הוא יכול לקבל שהוא עוזר לעובדי הקבלן. שיש לו את התנאים והקביעות. מיכה, אתה רוצה שיהיו פה עובדים? לא, אבל תראה, למה יש עובדי קבלן? כי זה נוח. כי זה נוח, כי זה מעשיר את העשירים. והממשלה חייבת לקחת עובדי קבלן כדי שיהיה לה גמישות תעסוקתית, כי הממשלה לא מסוגלת. בגלל הקשיחות של חוזי עבודה בסקטור הציבורי והכוח של ההסתדרות, הממשלה נאלצת לקחת עובדי קבלן. הממשלה לא נאלצת לכלום. ואז משימים את הממשלה, למה היא לוקחת עובדי קבלן? היא לוקחת עובדי קבלן כדי לסייע לחברות הקבלן להתעשר. יפה. טוב, אני מסתכל לשעון. יש לנו זמן למשפט של ויקי, אני שואל את חדר הבקרה. לא, אנחנו נפרדים. ויקי, משפט אחד ואנחנו נפרדים. אני חייבת להגיד לך שישבתי באיזה ועדה ואיזה חבר כנסת אמר שהוא מרוויח 20,000 שקל וזה לא מספיק לו, אז מעלים לו ב-1,000 שקל את המשכורת. אז איך בן אדם יחיה מ-2,300 שקל? שיעלו לו ב-2,000 שקל. מה קרה? שיצמידו אותו לשכר מינימום. יום שני בשבוע הבא 21:00 נהיה, עד אז יכול להיות שיתפרסם דוח הביטוח הלאומי ואנחנו נראה שוב את המספרים המבהילים. תודה לכם שהייתם איתנו.